שלום לכם, האצטדיון בנתניה, אחד המשחקים המותחים ביותר, אם לא המותח של העונה כולה, מתרכז כולו למחזור ה-37, השביעי בפלייאוף העליון, כאשר עירוני טבריה מהמקום השני, מקום ממנו עולים ליגה, לליגת העל, מתארחת כאן אצל מכבי הרצליה. במגרש המקביל באום אל פחם, בני יהודה במקום השלישי, עם ארבעה שערים פחות מטבריה, כך שבהחלט יכול להיות מצב שהעולה לליגת העל היום תיקבע על ידי הפרש השערים. טבריה, כמו שאתם רואים, עם ליד השופט גל ליבוביץ' עם התלבושת השחורה, מכבי הרצליה, תלבושת צהובה, מקבלת כאן עידוד בלתי רגיל מ-700 אוהדי בני יהודה, שבמשך חצי שעה מעודדים אותם כאילו הם הקבוצה שמשחקת כאן, קבוצת בני יהודה, אבל לא, הם מעודדים את מכבי הרצליה שתעשה עבורם את העבודה ולא תפסיד לעירוני טבריה. מהצד השני, כ-2,500 אוהדי עירוני טבריה באו עם אוטובוסים רבים היום מטבריה, לפני שעה קלה הגיעו לכאן לאצטדיון בנתניה, הם ממוקמים ביציע המזרחי, וכאן לידינו ביציע המערבי, הנה אתם רואים את אוהדי בני יהודה. בואו נרוץ אל ההרכבים, מכבי הרצליה, שוער הוא שחר אמסלם, שוער ששיחק מרבית שנותיו בבני יהודה, וקיבל פה עידוד חם מאוד מאוהדי בני יהודה, שרוצים שהוא יהיה מצוין היום מול טבריה. שחקני ההגנה, רום אליאס, רן וטורי ודור אלברמן, שחקני הכנף, אופק עובדיה וניר גואטה, בקישור ברק לוי, דיאגו ניקואלבסקי ואילון ירושלמי, בהתקפה סקו דומביה ודור ג'אן. טבריה כאמור בשחור, תפתח משמאל לימין, השוער הוא טל בומשטיין, שחקני ההגנה, נמיר אגה, בן ואבא, יעקב אבבה ואלי בלילתי, בקישור גדעון הקאו, יניב בריק וריף מסיקה, בהתקפה וואיב חביבלה, אחמד אבא, פרנקו מזורי. יעזרו לגל ליבוביץ', השופט הבינלאומי שלנו, שני עוזרי השופט מתי יעקובו ורועי חסן, השופט הרביעי אביב קליין. אוטוטו נשמע את השריקה לפתיחת המשחק, כמובן כל מה שקורה כאן, כל מה שקורה באום אל פחם, זה הכל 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 מתרכז לדקה ה-90 בשני האצטדיונים האלה, כי באחד משני האצטדיונים האלה, השלום באום אל פחם וכאן אצלנו בנתניה, תצא העולה השנייה. בשבוע שעבר כאן עירוני קריית שמונה מביסה 5-0 את מכבי הרצליה, הנה אותה הרצליה שמשחקת עכשיו מול טבריה, וגם טבריה וגם בני יהודה מאוד מאוד רוצות להצטרף לקריית שמונה. אנחנו שידור מלא בערוץ הלייב, דור ג'אן הוא זה שיפתח את המשחק לזכותה של מכבי הרצליה. השעה עכשיו 4 בדיוק, כנראה מכוונים שעונים בדיוק גם פה וגם באום אל פחם, ולכן אנחנו ממתינים לשריקת הפתיחה של גל ליבוביץ'. מה שהיה מדהים, ששחקני מכבי הרצליה עלו למגרש, כל הקהל של בני יהודה צעק להם, כל הקבוצה תבוא לפה. עכשיו זה, תדעו לכם, זה נהוג רק לקבוצות שקורות לשחקנים שלהם, זה קורה אצל כולם, מכבי תל אביב, מכבי חיפה, נתניה, כולם. אבל שבני יהודה יקראו למכבי הרצליה, בואו כל הקבוצה תבוא לפה, זה נדיר מאוד. יש לנו כאן שלושה קהלים במיעוט מכבי הרצליה, 700 בערך מבני יהודה וכ-2,500 מעירוני טבריה. אנחנו ממתינים לשריקת הפתיחה של גל ליבוביץ', הוא קורא עכשיו לשני הקפטנים. ברק לוי הוא הקפטן של מכבי הרצליה, לידו ריף מסיקה, הוא לא הקפטן. עדיין לא נפתח המשחק. לא, כנראה יהיה פה עיכוב קטן יחד עם המגרש באום אל פחם. שחקני שתי הקבוצות עדיין מתחממים. גם השופט וגם הכוונים, אני רואה אותם עדיין במקומם, לא עומד להיפתח המשחק בשניות הקרובות. בואו נציין מה עשתה מכבי הרצליה מול הקבוצות שמועמדות לעלות ליגה. אז הזכרנו את קריית שמונה שכבר עלתה,
הרצליה הופסה שלוש פעמים על ידי קריית שמונה, אמרו לנו בפירוש אוהדי הרצליה, לא היה לנו מאצ'אפ עם קריית שמונה, היא הייתה הרבה יותר טובה. לעומת זאת, נגד נהודה הם ניצחו פעם אחת, יצאו טקו פעם אחת והפסידו פעם אחת, זאת אומרת שקול לגמרי, ונגד טבריה בשני משחקי הליגה פעמיים טקו והנה יצאנו לדרך. 4:02, כנראה זה מה שנקבע עם פתיחת המשחק, וכבר שחר אמסלם בועט את הכדור קדימה, קאו הנוגח. מזורק, שריקות הבוזם של אוהדי זה, הנה חביבלה נכנס, אמסלם יוצא טוב על חביבלה. סאקו דומביה עכשיו, אחד משני החלוצים של הרצליה, מספר 8. אחורה לדור אלברמן, כדור ארוך ימינה, לעברו של אופק עובדיה. מספר 14, משחק על כל כנף ימין. יעזור לו שם, הבלם מצד ימין, רום אליאס. הרצליה עם שלושה בלמים, טבריה ב-4-3-3. הנה החטיפת כדור כבר של בלילתי. עד אחמד עבד, שריקות בוז, אבל הנה בריק. מחזיר לאבד, יש לו עכשיו שטח, ותראו בצד שמאל את המגן השמאלי, בלילתי פותח לו, מכניס כדור, אבל הכדור שלו לא מדויק, מגיע לידיים של שחר אמסלם. הניסיון של אחמד אבד לא לתת לאלי בלילתי, אלא לתת לתוך הרחבה לוואיב חביבלה, אבל הכדור מגיע בסופו של דבר לשחר אמסלם. איזה עידוד קיבל הבחור הזה ששיחק פעם בבני יהודה, מאוהדי בני יהודה. הוא גם היה מצטיין, הנה הטעות, הנה הטעות של אמסלם, 1-0! טבריה אחרי דקה וחצי, טעות של אמסלם, אני רק מדבר על שחר אמסלם, והוא מוסר את הכדור לחביבלה, וחביבלה מגלגל מול שרק את הכדור לרשת, טעות גדולה של אמסלם, שר של חביבלה, אחרי דקה וחצי, טבריה ביתרון 1-0. הנה תראו שוב, תראו את הטעות, הישר לך חביבלה, וחביבלה לא מנסה אפילו לעבור אותו, נותן לו פס לאמצע השער, 1-0, דקה שנייה. וואו, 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 איזה התחלה, כמה דובר שחר אמסלם, הנה השוער הזה, שהיה בבני יהודה, קיבל כאן קריאות עידוד מטורפות מאוד בבני יהודה שהוא עלה למגרש, הוא מחל להם כפיים. אבל הוא הראשון שעושה כאן טעות קריטית, קטלנית, ואחרי דקה וחצי הוא האיב חביבלה מקבל ממנו את הכדור ונועץ את הכדור בשער. דקה וחצי מהפתיחה, טבריה 1, הרצליה 0. מדהים, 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 מדהים. כדור חוץ להרצליה. אופק עובדיה ייקח את כדור החוץ, זכותה של הרצליה. מסיקה, מנסה לאבד. אחורה לדור אלברמן, והכדור לדיאגו. שמאלה מקבל הצד שמאל, ניר גואטה. הנה עכשיו אוהדי טבריה, שומעים אותם יותר מבני יהודה, המכה שקיבלו אוהדי בני יהודה פה אחרי דקה וחצי היא מכה קשה. הנה כדור ארוך, אבל יגיע עד השוער בומשטיין, שנותן לכדור לצאת החוצה, חוץ לטובת ההגנה של טבריה. הנה חביבלה, הנה חביבלה עובר, נכנס לדור הרחבה, חביבלה רוחב, מה פוסק השופט ליבוביץ' שום דבר, הנה הקאווה, הנה ביתה, נעצרת בדרך, איזה התחלה מטורפת של טבריה, מה פוסק ליבוביץ', שחקן של הרצליה נפצע, חברים אתם שומעים? אתם איתי רז? בטח, שומע סוף סוף.
תשמעו, אני לא יודע אם הספקתם לשמוע בשידור החי. אני אמרתי שנייה לפני הטעות של אמסלם, הוא התקבל כאן רז על ידי אוהדי בני יהודה בטירוף, פשוט בטירוף, הם עודדו אותו כל הזמן. ודווקא הוא אחרי דקה וחצי עושה טעות איומה, מוסר את הכדור לחביבאללה שלא מסתבך, בועט לו לרשת. דקה וחצי מהפתיחה זה מכה קשה מאוד. לא מתאימה, הנה אנחנו רואים אותו עכשיו, הוא פשוט בעט כדור לרגליים של וואיב חביבאללה, וזה שחקן שלא הייתי רוצה לטעות מולו, לדעתי מהטובים ביותר. הנה, הנה עכשיו שוב, הנה אנחנו מקבלים את זה בפעם מי יודע כמה, תודה נדב על השער הזה של חביבאללה, רץ לאוהדי טבריה, 2500 במספר, בסביבות 700-800 אוהדי בני יהודה, עשו פה היום אווירת קרנבל, כאילו בני יהודה משחקת כאן, אבל אני בטוח, בטוח, שגם באום אל פחם וגם האוהדים כאן של בני יהודה קיבלו. לייבוביץ' משאיר את הכדור לאמסלם. הנה בריק. ירושלמי. באמצע סאקו דומביה מנסה לתת כדור ימינה. מה פוסק השופט? אין קרן. כדור לקו 5 מטרים לטבריה. הבבה, שמאלה. לליבה לילתי. בלילתי כדור ארוך לאבד. הוא מול 3 בלמים. אלברמן שם ראש. וטורי. ברק לוי ימינה. אופק עובדיה בנבדל. טל בומשטיין ייקח את הכדור החופשי. ביתה חזקה מאוד של בומשטיין לכיוונו של עבד. אופק עובדיה לא מגיע, כדור חוץ לטבריה. בלילתי, בריק. מזורק, עם מעקב לבריק. מה יעשה ענב בריק? מסתבך קצת אבל מוציא כדור חוץ ליד הקרן לזכות טבריה. מזורק. בריק. באמצע הקאווה. ואבא מצטרף, הבלם, מוסר אחורה לאבבה. שמאלה. לא טוב, חזק מדי לבלילתי, כדור חוץ להרצליה, ייקח אותו אופק עובדיה. וטורי. לא מדויק, מוריד לבריק, גם הוא לא מדויק. רומי אליאס משאיר את הכדור לחוץ להרצליה. ברק לוי, הקאווה שם רגל, מוציא את הכדור לחוץ, חוץ להרצליה. אופק עובדיה מחפש שחקן, עכשיו מגיע סאקו דומביה. שוב מוציא כדור חוץ להרצליה.
עוד מעט סוגרים 10 דקות, אחרי דקה וחצי חביבה לקווה, 1-0 לטבריה. מסיקה, אחורה. מגיחה קדימה, עוצר אותו מסיקה. מנסה למסור על הקו לחביבה, לא? לא מספיק טוב. גואטה. אלברמן. שוב גואטה. סאקו דומביה מוציא טוב. ירושלמי לא מגיע, הנה חביבה למקבל. שרקו את בוז שלו, עדי בני יהודה, אקאווה, בריק, אחורה לאגה. פרנקו מזורק עד עכשיו לא נכנס לעניינים, אולי עכשיו ירושלמי יעשה משהו להרצליה. הנה הוא מצרף את דיאגו, דיאגו מסדר לעצמו בעיטה, לא, עדיין דיאגו. מכניס כדור והרחקה. הנה הביתה, שער! 1-1! דקה 11! דיאגו, מ-25 מטרים, ניקו אלפסקי! 1-1! דקה 11! דקה 11, דיאגו, ניקו אלפסקי. אחרי 10 דקות של דממה מהשאר של חביבלה, מה זה בעננים? וואו, איזה טירוף פה של אוהדי בני יהודה. חזרנו לנקודת הפתיחה, 1-1, הנה דיאגו. עם אילון ירושלמי, עושים עבודה טובה שניהם בקישור. עכשיו חוטף ריף מסיקה. דקה שנייה חביבה ל-1-0, דקה 11 דיאגו ניקו אלפסקי. 1-1, הביטה שלו, פצצה ברגל שמאל. מטעה שם עם הדיפלקשן, עם בומשטיין, השוער. והתוצאה היא 1-1. הנה הבבא, מוציא קדימה את טבריה. טבריה באלם נראה לי מהשער הזה, הם לא ציפו אחרי הפתיחה הנהדרת שלהם שהם עלו ל-1-0 אחרי דקה וחצי, שהם יהיו ב-1-1. שריקות בוז צורמות מאוד של אוהדי בני יהודה. הנה פרנקו מזורק וכדור חופשי לזכותה של טבריה, פוסק גל לייבוביץ'. הקטע הגדול הוא... בדיוק, הנה ריף עכשיו, מנסה להקפיץ את הכדור לאגה, האם אגה מגיע? אגה מגיע, פוגע באגה, אבל אגה ממשיך, הנה בתוך הרחבה מסדר לעצמו, אבל חטיפה נהדרת שם של הבלם השמאלי, וזה כדור חופשי לזכות ההגנה של... שחר אמסלם ייקח את הכדור, חייב להיכנס לעניינים שחר, אחרי הטעות בפתיחת המשחק. הנה כדור החוץ, הנגיחה הראשונה של דורג'אן. הנה הטעות, הנה ירושלמי בתור הרחבה, כדור הרוחב לא מספיק טוב. גל לייבוביץ' לא שורק לכדור עונשין מ-11 מטרים, אולי אנחנו עוד מעט נראה אם הייתה שם נגיעת יד. הנה
הנה בוא נראה, בוא נראה אם הייתה פה נגיעת יד. הנה ירושלמי. בוא נראה מקרוב. האם היד הושתה או שהיד הייתה צמודה? קשה מאוד להבחין מפה. הנה החטיפה. עבד, דמזורק. בלילתי מצטרף. עדיין בלילתי, עובר שניים בבעת אחת. עדיין בלילתי, כדור לצד השני. בחביבלה לא מגיע, כדור לא טוב לחביבלה. אילון ירושלמי נכנס לעניינים. הנה שמאלה, מקבל את הכדור ניר גואטה. עדיין גואטה. דומביה. דיאגו, כובש השער. ירושלמי. אגה שם רגל, עדיין של ירושלמי, כדור חוץ להרצליה. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה אם יש פה כדור עונשין. יש מצב לפנדל. יש מצב לפנדל. יש מצב לפנדל. הכדור של בריק יוצא לחוץ, חוץ להרצליה. יכול להיות שהרצליה קופחה כאן. יוציא את הכדור גואטה. כדור חוץ לטבריה. יכול להיות שמכבי הרצליה קופחה כאן, והיה כדור עונשין ב-11 מטרים לזכותה. יעקב אבבה עם נגיעת יד, עכשיו הוא משתלט על הכדור, משאיר את הכדור לבלילתי. הנה בלילתי. מאבד. הרצליה עכשיו בדקות הרבה יותר טובות מטבריה. עדיין הכדור במגרש. הנה ירושלמי נכנס מצוין למשחק. אחורה לאליאס. וטורי, טוב מאוד באמצע לירושלמי. ימינה, אליאס שם מנסה לעבור שניים. הנה בא עכשיו ריף מסיקה עם העקב, מוציא את הכדור לאקאווה. מסיקה, כדור ארוך, ארוך, ארוך לכיוונו של חביבלה. כדור גדול, האם חביבלה מגיע? אבל הכדור פוגע בראשו של אלברמן ויוצא לחוץ. כל הכבוד אלברמן, מוציא את הכדור מקו הרוחב. הגיע, אני אמרתי אחרי צפייה של פעמיים או שלוש בשידור החוזר, היד של הבבה מחוץ לגוף. גל ליבוביץ' קרוב מאוד, מורה להפסיק למרות הצעקות של שחקני הרצליה. כדור חוץ לטבריה. חביבלה לא מגיע. הנה עכשיו יגיע. יש לו שטח ללכת קדימה. אגה איתו, אבל הוא הולך לאמצע. הנה כדור לכיוונו של מזורק. יוצא מהשער אמסלם. וואו. הנה חביבלה, משאיר את הכדור, מוריד את הכדור למסיקה, בראש, עבד לא מגיע, אקאווה מגיע, מסיקה אבל עבירה של אקאווה על דיאגו, דיאגו ניקואלבסקי, כובש השער להרצליה,
והכדור הוא כדור חופשי לזכותה של הרצליה. במצב העניינים הזה, כאשר בני יהודה ביתרון 1-0 וצלנו תקו 1-1, במצב הזה, בדקה 20, עכשיו דקה 20, בני יהודה היא במקום השני והיא זו שעולה לליגת העל. אבל יש לנו עוד הרבה זמן. הבא. כדור חוץ לטבריה. להרצליה, המגן הימני, הצד ימין, אופק עובדיה ייקח את הכדור. הרחקה לקרן, קרן להרצליה, הרצליה בדקות טובות יותר מטבריה עכשיו. ואילון ירושלמי יש לו קרנות מצוינות. עכשיו אנחנו נכנסים לדקה 22. קרן להרצליה, אילון ירושלמי. תראו כמה שחקנים ברחבה הרצליה שולחת. לא חוששת מהמשחק. כל דבריה ברחבה מתגוננת. בואו נראה את הקרן של ירושלמי. הנה ירושלמי, קרן, הנגיחה מורחקת פעם אחת. והשופט פוסק, כדור חופשי להגנה של דבריה. זהו נמיר אגה, המגן הימני שנפגע בראשו, וגל ליבוביץ' מסמן כדור חופשי. ישיר את הכדור להרצליה. הנה דיאגו. לא טוב, כדור לחוץ. בומשטיין מקבל חזרה, יש לו בעיטות חזקות, מבקשים ממנו לבעוט את הכדור קדימה לחלוצים, אבל הוא עדיין ממשיך עם המסירות לבלמים. שריקות בוז סוערות של אוהדי בני יהודה. בלילתי, אקאווה, הנה הכדור ארוך לכיוונו של עבד, עוצר את הכדור בצורה נהדרת, הבלם הימני רום אליאס. עבד לא נכנס לידיים לעניינים ולכן הוא לא מגיע אל הכדור. עוד מעט 23 דקות, אנחנו ב1-1 כאן בנתניה. כמו שרז אמר, בשלב הזה, רק בשלב הזה, 23 דקות מהפתיחה, בני יהודה בליגת העל, אבל עוד צפויות לנו המון המון דרמות. הנה הכדור עכשיו של ואה בקדימה. בריק נוגח לכיוונו של חביבאלה. הכדור מגיע לבריק, מנסה לצאת קדימה. עובר אחד, אבל חוטפים לו את הכדור. הנה הכדור קדימה, עד הבבה. אתה לא מבין, אתה לא מבין, זה כאילו... כאילו בני יהודה משחקת פה ועולה ליגה. כי אני אגיד לך למה, כי אחרי דקה וחצי שחביבאלה עלה, העלה את טבריה ליתרון, הם דממו, אני יכול להבין אותם, הם קיבלו את השער הזה באלם מהטעות של השוער שחר אמסלם. אבל תראו בעצמכם, הם לא מפסיקים לעודד את הרצליה, ואני אומר לכם, מהשער של הרצליה, הרצליה טובה יותר, אולי ירושלמי עכשיו יבשל לנו את השני. אילון ירושלמי עד עכשיו מצוין בקישור של הרצליה, גם יש לו בעיטה טובה מרחוק. הנה הוא עושה את הכדור שמאלה לכובש השער. הנה דיאגו! יואו! למשקוף! עדיין ההתקפה! הנה הגבה לתוך הרחבה! הכדור מגיע לקרן! אוי דיאגו! אוי דיאגו! ירושלמי ודיאגו ניקולבסקי עושים כאן במרכז המגרש מה שהם רוצים. לא יודע מה אמר חודדה, שני הקשרים האלה עושים מה שהם רוצים. טבריה בכלל, נכון,
ואנחנו עם כדור קרן, עם בעיטות נהדרות של מספר 7 בהרצליה, אילון ירושלמי. הכדור עולה רחוק לצד השני, גבוה, גבוה, אבל יגיע דיאגו, כובש השער. הכדור נשאר, מנסה למסור את הכדור קדימה, אם יהיה לנו קרן, מה בכל מקרה, לא. ניסיון שם, הכדור חוץ של הרצליה, תראו את הטירוף של הרצליה על טבריה, הם הרבה יותר טובים ב-20 הדקות מאז כיבוש השער של טבריה. וראיתם את הביטה למשקוף, כמעט היה פה מהפך בתוצאה, וזה היה מדהים אם הרצליה הייתה עולה פה ליתרון, זה היה טירוף, בטח מצד בני יהודה. הנה הכדור עכשיו, ימינה, כדור לתוך הרחבה, הרחקה של הבבה. כמה רועדות הרגליים לשחקני דבריה, הם לא מסוגלים לעשות 20 דקות, שני פסים רצופים, זה לא יאמן, הקבוצה הזאת לא מסוגלת לשתות. הנה הרחקה, מגיעה עד וטורי, אבל בכל מקרה גל איבוביץ' פוסק על כדור חופשי להגנה של דבריה אחרי עבירה על בלילתי. אמיר אגה, חביבאלה, עליו אלברמן, ויש לנו קרן. קרן לטבריה. קרן ראשונה לטבריה בדקה ה-27. רץ לקחת הכדור בלילתי, אבל גם פרנקו מזורק שם. כל השחקנים עכשיו, צהוב הרצליה, שחור טבריה, כולם, כולם. בכיוון הרחבה, נסיק קיירים, זה מה שהוא עושה, מי נוגח ליד השאר? הבבה נוגח, אבל גל ליבוביץ' מזהה כדור קרן. בלילתי, קח את כדור הקרן. בלילתי ומזורק, האם זה תרגיל או שבלילתי מרים את הכדור לרחבה? הנה ההגבהה שלו, הנה הבבה! 2-1! יעקב הבבה! הנוגח הטוב ביותר בליגה הלאומית! בדקה 27! 2-1 לטבריה! הנה השאר, איזה התרוממות. תראו את ההתרוממות של יעקב הבבה, מקדים 3 צהובים, לא רואה אותם ממטר, ונועץ את המצח ליד השל, יד הידיים של אמסלם. ושוב אנחנו ב-2-1, ושוב בדקה 28 אנחנו אומרים, נכון לעכשיו, טבריה היא זו שבמקום השני והיא זו שתעלה. אבל אמרתי לכם, כבר מה-1-0, כבר מהדקה השנייה, צפויות לנו דרמות פה, בלי הכרה, גם פה וגם באום אל-פחם. כי מאחר שבטבריה כבשה שער מוקדם, היא די נסוגה. טבריה השתלטה על המשחק עם דיאגו ואילון ירושלמי. אבל שער אחד בכדור קרן, הרמה פנטסטית של אלי בלילתי, נגיחה עוד יותר טובה של הבבה, 2-1 טבריה, וואו. ועכשיו תראו את הקהל של בני יהודה, כמה הוא מקבל את זה כמו חץ לבטן שהוא מקבל פה את הגול, הוא נעלם דום מהשערים האלה של טבריה, ואני כל כך מבין אותם. בואו נראה את מזורי, גם הוא צריך להיכנס למשחק, כדור חופשי של ליבוביץ' פוסק, לזכותה של טבריה. סגרנו 22 דקות עם 3,500 איש כאן בנתניה, והנה הפנים של אוהדי טבריה, של אוהדי בני יהודה כמובן, תראו אותם, כולם עם ידיים על הראש, תופסים את הפנים, תופסים את הראש, וואי, וואי, וואי. אלה מראות שאנחנו רואים רק במחזורים האחרונים. בואו נראה את בלילתי. רגל שמאל נהדרת, אבל יכול להיות שהוא ישיר למסיקה.
שוב הבבא מצטרף יחד עם ואבא, שני הבלמים הגבוהים שעולים לכל כדור חופשי. אנחנו בדקה ה-30. האם זה בלילתי? האם זה מסיקה? הנה בלילתי, בלילתי, בלילתי! איזה החמצה! אבל יש לנו נבדל. וואו! וואיב חביבאלה מתרומם, אבל נוגח מעל השער. היה נבדל. ירושלמי ייקח את הכדור, אנחנו בדקה ה-31, לזכותה של הרצליה. הנה הכדור עולה טוב, עולה טוב, הנגיחה מורחקת. יגיע אל הכדור גדעון הקאווה, פותח לו בצד שמאל, הקשר הנוסף, יניב בריק. מסתובב גדעון הקאווה, מזהה בצד ימין את אגה. מסיקה, אגה, על הקו פותח חביבאלה, בוודאי ייתנו לו, האם הוא יעבור? בוא נראה, כי הוא שחקן מהיר, הוא חזק, שהוא בא עם הפנים הוא מסוכן. הנה מכניס כדור רוחב, לא מספיק טוב, אבל הכדור מגיע למסיקה, מוסר את הכדור לאגה. אגה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, נגיחת הרחקה של וטורי. הקאווה, נגיחה קדימה. יוצא קדימה גואטה, מאבד לריף מסיקה, מגיע ירושלמי ומסיקה על הכדור. ראינו את זה מעמדת השידור הגבוהה, אבל ראינו שהוא הלך על הכדור. מסיקה מצד לצד, למגן השמאלי אלי בלילתי. כובש השער, היתרון, הבבא. הקאווה. בריק, ימינה לאגה. פגיעה בגדעון הקאווה וגל ליבוביץ' שעוצר את המשחק. כדור חופשי לטבריה, ביתרון 2-1. הבבא לבלילתי. הנה כדור טוב למזורק. מזורק צריך להסתובב. פרנקו, עדיין הכדור אצלו. עכשיו מקבל את הכדור בלילתי. הנה הכדור באמצע. מה יעשה פרנקו מזורק? שוב לבלילתי. צריך להרים עם רגל שמאל הטובה שלו, זה מה שהוא עושה! אמסלם יוצא אבל ההזדמנות של בריק, ואמסלם בזינוק אדיר! לקח פה את ה-3-1 ביניב בריק! איזה זינוק! וואו! הקאווה נוגח לכיוונו של עבד. כדור חופשי לטבריה. עבירה על בלילתי. הנה תראו שוב. תראו איזה הזדמנות לבריק. תראו איך הוא מניף את הרגל. אמסלם. עדיין בלילתי, הנה עכשיו הוא יקום בעזרתו של הבבא. כדור חופשי. הנה הרמה. הנה הכדור עכשיו של חביבאלה.
חביבלה. והכדור חוץ לטבריה. איזו עצירה של אמסלם. כדור חוץ לטבריה. מסיקה. הולך לכיוון הקרן. מנסה למסור, מוציא כדור חוץ. הנה הכדור טוב, לאמצע. עבד לא משתלט, אבל הוא מבצע עבירה בניסיון ההשתלטות. 10 דקות לתוספת של גל ליבוביץ', אנחנו ב-2-1 לטבריה, וכדור חופשי להגנה של הרצליה. הנה היא כבר יוצאת קדימה, עם ברק לוי, מאבד. חביבלה מוציא כדור לחוץ. תודה רז, אנחנו 9 דקות לתוספת של גל ליבוביץ'. לא רוצה להגיד שעד עכשיו שיפוט ללא דופי, כי יכול להיות שהבבא נגע ביד, ויכול להיות שהגיע כדור עונשין מ-11 מטרים להקמקה בהרצליה במצב של 1-1, וזה היה משנה כאן הכל. אבל עכשיו אנחנו ב-2-1 לטבריה, עם עוד התקפה של טבריה שיוצא קדימה. עבד בא לקבל את הכדור, משאיר את הכדור לאגה. אגה מנסה על הקו לחביבלה, לא מדויק, חוטף את הכדור ניר גואטה, גואטה לניקואלבסקי, הנה מאבד את הכדור לחביבלה, יכול לצאת קדימה עם המהירות שלו, עדיין חביבלה, מי בא לקבל מנ, אבל רגל שם חוטפת לו, כן. הנה הוא לוקח את הכדור ומבצע עבירה. מבצע עבירה חביבלה על עיגול האמצע. גל ליבוביץ' קרוב, קורא לחביבלה, האם הוא יוציא לו צהוב, האם יזהיר אותו. חביבלה לא מבין על מה, אבל גל ליבוביץ' פוסק כדור חופשי להרצליה. אם מגיע צהוב, אז נותנים צהוב. אין פה מה להינצל. זאת אומרת, הנה אנחנו רואים את אופק עובדיה, מספר 14, שבא לסגירה הלחצונית לאמצע על חביבלה, ספק את העבירה, ואנחנו עם כדור חופשי של ירושלמי, שמאלה לדיאגו, כובש השער המשווה, עם רגל שמאל מעלה, כדור לחבר, והכדור פוגע, בובשטיין יוצא וקולה. תראו שם את ההסתערות הזאת של 4 שחקנים, 2 של טבריה, 2 של מכבי הרצליה, בסופו של דבר הכדור מגיע לבומשטיין. וואו, איזה כדור מסוכן של דיאגו. בליל, תודה, תודה. הזדמנות טובה הייתה להרצליה שם עם הכדור הפנטסטי לתוך הרחבה של דיאגו, אבל הכדור עכשיו לכיוונו של מזורק. עד עכשיו פרנקו מזורק לא נכנס למשחק. הוא הצלע הפחות טובה בשלישיית ההתקפה יחד עם עבד וחביבלה. הנה הניסיון עכשיו של אופק עובדיה. הכדור קדימה לדורג'אן. הנה דורג'אן מצוין לאופק עובדיה. נכנס לתוך הרחבה, מצליח להוציא רק כדור קרן. נכנסנו לדקה 39 עם קרן של אחת הבעיטות הכי מסוכנות בליגה הלאומית של אילון ירושלמי, עם רגל שמאל מצד ימין. כל השחקנים בצהוב ושחור נכנסים לתוך הרחבה. כדורים של אילון ירושלמי מאוד מאוד מסוכנים. אנחנו בדקה 39, עדיין 2-1 לטבריה. בואו נראה את אילון ירושלמי. 2, 4, 7 שחקנים צהובים בתוך הרחבה. למי אתה מרים, אילון? בואו נראה. הנה הוא יוצא לדרך, כדור מוגבה, כדור לא נגיע לאף אחד, עובר את כולם, האם יגיע? לא יגיע, כדור יוצא לחוץ.
אבד, חביבלה, הנה בריק למזורק, וטורי מרחיק, חוץ לטבריה. הקאווה מאבד, אבל מגיע אגה, בוא את הכדור קדימה, אבד יכול להסתער עליו, מה אבד? לא מגיע. אלברמן. הקאווה, מסיקה. מסיקה, עדיין מסיקה. לא מסר לו טוב. כדור חוץ להרצליה. מסיקה עדיין שוכב, לידו גל לייבוביץ'. והכדור, הכדור יהיה כדור לזכותה של הרצליה מהחוץ. ייקח אותו אופק עובדיה. איזה דרמה מתפתחת כאן, ובאצטדיון השלום באום אל פחם. בשלב הזה טבריה בליגת העל, אבל עם שלושה שערים פחות. בואו נראה עכשיו את אחמד אבד, לא מגיע, הרחקה של אלברמן. ואבא נוגח קדימה. הקאווה משתלט, בלילתי, טוב למזורק, הנה בריק מסתובב יפה, מוסר באמצע למסיקה, נמיר אגם יוצא קדימה, לידו חביבלה, איזה מסירה הוא נתן לו, בריק לחביבלה, הנה בריק, הנה ההזדמנות של אבד, אבד מכניס כדור, לא מגיע, רצה להכניס את חביבלה, אבד, סאקו דומביה, שמאלה מצוין, לניר גואטה. בואו נראה את גואטה. ירושלמי. גואטה צריך להרים. זה מה שהוא עושה, אבל הכדור פוגע ביעקב הבבא. נבדל לזכות ההגנה. כדור לזכות ההגנה של טבריה, ראינו את הרמת הדגל של הכוון. יוצא מהשאר טל בומשטיין, ידוע עם הבעיטות החזקות שלו. שתי דקות לתוספת הזמן של גל לייבוביץ'. כדור חופשי להגנה של טבריה. הנה בומשטיין. קדימה לעברו של חביבלה, שניים מעליו, מגיע בריק, עם מעקב, משאיר את הכדור לאגה, עד השוער שלו בומשטיין, לוקח לרגל שמאל, בוא את הכדור קדימה, מזורק לא מגיע, עכשיו כן, הנה הכדור לבלילתי, עובר יפה אבל מאבד, ברק לוי, הקאווה חוטף, בומשטיין, כדור ארוך לעברו של אחמד אבד, עם וטורי. הנה אבד עם וטורי, מי יהיה ראשון? מבצע עבירה, לייבוביץ' פוסק. כדור חופשי להגנה של הרצליה. ניר גואטה. דיאגו, שוב גואטה. אלברמן. ירושלמי מנסה לעבור את הקאווה, עדיין הכדור אצלו, ברק לוי, עד וטורי. צד ימין ריק לגמרי, אופק עובדיה. אבל הוא מוסר לרום אליאס, מה יעשה אליאס? הנה מכניס את הכדור לתוך הרחבה, הרחקה ראשונה של הבבא. מסיקה,
אבבה בועט קדימה לכיוונו של עבד, אבל הכדור מגיע לבטורי ודור אלברמן. דומביה, ירושלמי, דור ג'אן משאיר לירושלמי בעבד לחביבלה, עכשיו גם מסיקה איתו וגם עבד, אבל למה מסיקה נעצר? הנה חביבלה רצה יותר מדי. הנה מסיקה, הנה הנגיחה לידיים של אמסלם. שלוש דקות תוספת זמן, שתי דקות, סליחה. יש לנו דקה וחצי. אגה. מה פוסק לייבוביץ' להמשיך, הכדור מגיע לאבבה. עוד דקה, זה מה שיש לטבריה. הנה כדור, דיאגו ראשון, ברק לוי, הנה מזורק, לא מגיע. וטורי כדור ארוך, וטורי כדור ארוך, לא מגיע אל הכדור, אופק עובדיה. השניות האחרונות של המחצית הראשונה, עדיין 2-1 לטבריה. בומשטיין לוקח את הזמן כאילו הוא מוביל 5-0. הנה הביתה שלו רחוקה לכיוונו של חביבלה. אגה, באמצע מגיע עבד. שריקת סיום למחצית הראשונה. כאן בנתניה, 2-1 לטבריה. ומעניין מה אמר המאמן של טבריה, שהוא יודע מה קורה באום אל-פחם, ואנחנו גם יודעים מה הולך לקרות באום אל-פחם, כנראה עם שערים נוספים לזכותה של בני יהודה. מעניין איך הוא מסדר את הקבוצה שלו, שחייבת להפקיע פה לפחות, אני אומר בלפחות של הלפחות, שער אחד נוסף לרשתה של מכבי הרצליה, אבל מכבי הרצליה נותנת פייט בלתי רגיל לשחקני טבריה. מיד גל לייבוביץ' הוציא את המחצית השנייה על הדרך. אנחנו משדרים מפה, האוזניים כל הזמן לאום אל-פחם. 2-1 פה לטבריה, 3-0 לבני יהודה באום אל-פחם. נראה מה תעשה טבריה עם המצב הזה, שזה עוד מעט לא יהיה תלוי בה. כי אם בני יהודה תמשיך לכבוש שערים, זה כבר לא יהיה תלוי בה. ממתינים לשריקת הפתיחה של המחצית השנייה, בדיוק כמו שקרה למחצית הראשונה, שכנראה מתואמים באותה שנייה עם אום אל-פחם. הנה לייבוביץ' מסמן לשחקנים, אני מתחיל, ויצאנו לדרך. טבריה בשחור, תתקוף במחצית השנייה מימין לשמאל. בלילתי, הבבא, עבד, מסיקה, עבד, צד ימין, נמיר אגה, הנה על הקו בלילתי, חזק מדי על חביבלה, חביבלה מה מוציא? קרן, קרן לטבריה עם פתיחת המחצית השנייה. נזכיר לכם מה היה בפתיחת המחצית הראשונה, אחרי דקה וחצי, טעות איומה של שחר אמסלם, חביבלה קבעה 1-0. הנה בלילתי הולך לנקודת הקרן, דקה בתוך המחצית השנייה, בלילתי צד ימין, רגל שמאל טובה.
הנה בלילתי. מעלה, מעלה, מעלה. ניסיון נגיחה! אוי, זה היה קרוב. זה היה קרוב. בן ואבא. הבלה מתרומם. ובינתיים הרצליה יוצאת להתקפה משלה. ראה את זה מצוין. הקאווה. האם הכדור יוצא? כן, יוצא. עבד נזכר מאוחר ללכת לכדור. אמסלם ייקח את הכדור מקו 5 מטרים. ארוך. בלילתי יוצא ראשון. נוגח קדימה למזורק. הנה מזורק. הנה מזורק. מתקדם. הנה הוא בועט. איפה הוא בועט? חלש מאוד פרנקו מזורק. חלש מאוד. לא ראו ממנו כלום ושום דבר במשך מחצית שלמה. אמסלם ייקח את הכדור, אבל בינתיים טיפול באמצע המגרש באחד השחקנים של הרצליה. אנחנו ממתינים לטיפול. יכול להיות שהרצליה תצטרך לבצע חילוף, כי אני רואה שהטיפול נמשך זמן ממושך. אוהדי בני יהודה שלידינו ממש קרובים לעמדת השידור משמאלנו, ביציע המערבי, כל כך מאמינים, לא מפסיקים לעודד את מכבי הרצליה. הנה וטורי הבלם, הנה עכשיו אנחנו רואים את אוהדי בני יהודה. אנחנו רואים את וטורי הבלם שנפגע בראשו, נראה אם הוא יכול להמשיך. יכול להיות שיתבצע חילוף אם באמת הפגיעה היא לא פשוטה. זה הבלם המרכזי של מכבי הרצליה בשיטת שלושת הבלמים. הקאווה קדימה. הנה ההזדמנות עכשיו של אופק עובדיה. עובדיה לירושלמי. הנה עובדיה, צריך להכניס כדור, זה מה שהוא עושה! נגיחה בהרחקה. בריק. מסיקה, פותח לו עבד. הנה עבד עם המהירות, עבד עם המהירות, נכנס לתוך הרחבה, הנה כדור הרוחב! חוץ. עוד מעט וטורי יחזור, הנה הכדור של בריק, מסיקה, מסיקה בתוך הרחבה, מסיקה עובר, מסיקה מכניס רגל, הנה הכדור, אין עבירה. מגיע עד הבבא, אחורה לשוער בומשטיין. טבריה תצא קדימה. אוטוטו חילוף בהרצליה. הנה בריק. בריק שם רגל. חוטף את טבריה. כדור חופשי לטבריה.
אוטוטו יהיה חילוף בהרצליה. בינתיים אנחנו לפני כדור חופשי לטבריה. ארתור פרידמן עוד מעט ייכנס. הנה מסיקה עם כדור חופשי. מסיקה, מעלה, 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 הנה הנגיחה עולה, גבוה, מה פוסק לייבוביץ'? טוב, כמובן שטבריה שומעים מה שאנחנו שומעים, ועודי בני יהודה שומעים מה שאנחנו שומעים. לי אין ספק, בלי שאני רואה דקה אחת באום אל-פחם, שהרצליה מתאבדת פה על המגרש, מה שאני לא יכול להגיד על אום אל-פחם. טבריה מתקשה מאוד מאוד מול הרצליה. הרצליה משחקת, הגנה, קישור, התקפה, כולם נותנים. ומתקשה מאוד טבריה לכבוש את השער השלישי שלה. ולכן זאת התוצאה, מה שקורה גם כאן וגם באום אל-פחם. היה לנו פה סיפור עם רן וטורי שנפגע בראשו, השופט הרביעי אביב קליין התעקש על כך שיהיה אישור רופא שווטורי יוכל לחזור למגרש. בינתיים ההתקפה היא של הרצליה, עם אילון ירושלמי, מאבד להקאווה, מה פוסק לגל לייבוביץ', כדור חופשי לטבריה. בשלב הזה עוד שער אחד בלבד של בני יהודה וטבריה לא תעלה ליגה. אבל יש לנו זמן, אנחנו רק בדקה ה-53. כמו שטבריה משחקת וכמו שהרצליה משחקת, יהיה קשה מאוד לכבוש פה הרבה שערים. זה אני אומר לכם מבבט על המשחק שהרצליה, מקשה מאוד על טבריה. בואו נראה את אחמד עבד. הנה וטורי עליו, לוקח לו את הכדור. מוסר את הכדור ימינה, לאופק עובדיה. תראה איך אופק עובדיה עובר בקלות, הולך על צד ימין, מסיקה עליו. זו הזדמנות לכבוש פה שער. הכדור הוא כדור רוחב לדורג'ן! דורג'ן! דורג'ן! האם הוא מוכשל? לייבוביץ' אומר שלא. דורג'אן רוצה כדור עונשין מ-11 מטרים. לייבוביץ' אומר לו קום ומורה לשוער לשחק. בואו נראה את זה עוד הפעם. האם הגיע כדור עונשין מ-11 מטרים לדורג'אן? תראו את העידוד. בחיים הרצליה לא קיבלו עידוד ככה מ-700-800 אוהדים שמרישים עולמות כאן. הנה ואבא. יוצא קדימה, חביבה לטוב, ימינה לאגה. מה יעשה אגה? מוסר לחביבה, הוא כבר קרוב לרחבה, מוסר את הכדור. מזורק, הכי גרוע על המגרש, לא עשה כלום ושום דבר, לא מבין איך אלירן חודדה לא מחליף אותו, שחקן התקפה שלא תרם פס להתקפה של טבריה כל המשחק. בינתיים הקאווה עם הכדור, מוסר את הכדור לבריק. מסתובב, מוסר חזרה להקאווה. אנחנו בדקה ה-55 עם מסיקה. מכניס כדור עמוק לכבונו של חביבאלה. חביבאלה בודר, בועט רוחב. גם ככה לא היה... הנה ההתקפה של... הנה ההתקפה. לא, זה לא פנדל. זה לא פנדל. זה לא פנדל. לא נותנים על דבר כזה. פנדל צדק גל לייבוביץ'. התקפה של טבריה. בואו נראה את עובדיה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, יוצא מהשער בומשטיין וקולט את הכדור. מסיקה יוצא קדימה, עוד מעט שני שינויים בשורות טבריה. אולי השינויים האלה יעזרו לאלירן חודדה לכבוש שער אחד או שניים. בלילתי, הנה מכניס כדור. לא, לא, לא. ככה לא משחקת קבוצה שצריכה לתת גולים ולעלות ליגה. רע מאוד איך שמשחקת טבריה במחצית השנייה. שני שינויים. ולבלום במקום בריק. בסל שעבן, חלוץ. הנה חביבאלה, הנה החטיפה.
כדור חופשי לטבריה. מסיקה. בלילתי. הקאווה. ולבלום בל קבל, אבל הוא מוסר את הכדור קדימה. זה לא כדורים, לא, זה לא כדורים. אמסלם ייקח את הכדור. אמסלם חזק מאוד קדימה לדור ג'אן. נגיחה של נמיר אגה. דור ג'אן. גואטה. הנה גואטה לדור ג'אן בתור הרחבה. דור ג'אן. קרן. קרן להרצליה. אילון ירושלמי ייגש לקחת את הכדור הקרן. צעקות רמות של אוהדי בני יהודה שמבינים שהם קרובים לליגת העל. ירושלמי עם כדור הקרן. הנה הכדור עולה, הנה הנגיחה, הרחקה, עדיין ההתקפה. הנה דיאגו, ימינה, לסאקו, סאקו דומביה, בועט שטוח, לא מספיק טוב, חביבאללה יוצא קדימה. ניסה למסור, אבל בסל שעבן לא מגיע. וואו, איזה עידוד של אוהדי בני יהודה, הרצליה, הרצליה. ירושלמי. ירושלמי ייקח את הכדור החופשי, אנחנו בדקה 59. לא מספיק טוב, אבל בכל זאת מגיע הכדור. לאליאס, הנה אליאס, כדור שטוח, הוא רואה אותו בלילתי. יוצא קדימה. מסיקה. חביבאללה, בצד שמאל עכשיו. הנה באמצע, איתן ולבלום, לוקח לאמצע. עדיין ולבלום? אין עבירה. אמסלם. ואבא. אגה. אבד, מאבד כדור, איזה משחק, כדורגל של קבוצה שרוצה לעלות ליגה. הקאו הנלחם, חוטף את הכדור. אבד. מסיקה. מסיקה. חביבאללה. מסיקה קדימה, לא מגיע שעבן. הנה כדור ימינה לאופק עובדיה. אופק, צד ימין, לוקח לרגל שמאל. הנה מכניס את הכדור לדיאגו. דיאגו מנסה, מאבד לבלבלום. אבד יוצא קדימה. אבד. מה עושה עבד? איזה משחק קטסטרופלי. הנה שוב מקבל את הכדור אופק עובדיה. הנה אופק.
בומשטיין עם הכדור החופשי אחרי טיפול. הנה איבוד כדור, יופי של עצירה של גואטה. ולבלום. ואבא. דקה 64, דבריה לא יכולה להגיב כמו שהיא משחקת. היא משחקת רע מאוד. הרצליה נלחמת בצורה בלתי רגילה. הנה עכשיו עוד הזדמנות להרצליה לצאת קדימה, כי דבריה קצת שולחת קדימה שחקנים. תראו את ירושלמי. הנה הוא מוסר את הכדור לסאקו דומביה. אולי אנחנו עושים פה את ה-2-2. הכדור לעברו של דיילון ירושלמי, אבל הרחקה. דבריה כמו שמשחקת. קשה מאוד לתת ככה גולים. שעבן בפנים, שעבן בפנים במקום מזורק. איתן ולבלום בפנים במקום יניב בריק. אני זוכר את המשפט של אבו אלעם, שלא חוגגים על אדמתי, ואני אומר לאבו אלעם, לא, אני פשוט אומר לאבו אלעם שרע לי מאוד, אני לא שם, אני לא רואה, אבל רע לי מאוד ממה שאני שומע וכל ההודעות שאנחנו מקבלים. חבל שאנחנו מקבלים מחזור סיום כזה, אבל כנראה זה מה שיש בכדורגל הישראלי בליגה הלאומית. בכל מקרה, 2-1, אני אתייחס למשחק שלנו, 2-1 שדבריה לא טובה יותר מהרצליה. הרצליה לפחות... הנה שעבן יוצא קדימה, שלושה בצד ימין, גם אבד שם, הנה אבד עם המהירות, יכול להיכנס לתוך הרחבה, הנה אבד בתוך הרחבה, הנה כדור רוחב למי? הרחקה מגיעה עד... כן. שחקן של טבריה שרוע על הקרקע, מבקשים טיפול מהיר באחד השחקנים של טבריה, כן. אנחנו במצב לא נעים, מבקשים פה את המגן דוד, את העזרה הראשונה. זה היה אלי בלילתי, המגן השמאלי, שנפגע, ושחקני הרצליה וטבריה נבעלו מהפגיעה הזאת, ולכן דרשו עזרה ראשונה. אנחנו רואים את אנשי מגן דוד אדום, מטפלים באלי בלילתי. בואו נראה מה היה פה.
פשוט התמוטט, כן, פשוט התמוטט. מעניין אם יאשרו לאלי בלילטי, אחרי שאיבד את ההכרה לכמה שניות, הם יאשרו לו להיכנס לשחק. הנה, אנחנו רואים אותו פה ממש. הופ! מה? אלי בלילטי אומר, אני בסדר, אבל צריך לקבל אישור מהרופא להיכנס. בבא בועט קדימה, ירושלמי, ולבלום, שעבן, הנה ולבלום מכיוונו של עבד. סניר טליאס, עבד, לוי, מנסה להכניס כדור, הוא מגיע לאקאווה. כדור טוב, לאבד, הנה ימינה, טליאס, טליאס, טליאס מעלה, הנה ההזדמנות, והכדור של חביבאללה, כל כך לא מדויק. אמסלם ייקח את הכדור, אנחנו בדקה ה-70, עוד 20 דקות. קדימה, טליאס כמעט מאבד, הנה הוא מאבד. סאקו דומביה. טליאס. ואבא. דבריה צריכה לעשות משהו, כי ככה כמו שהיא משחקת, יהיה לה קשה אפילו לתת שער אחד לעלות ל3-1. זה לא משחק התקפי מספיק טוב. אבבא. ואבא. ולבלום, שמאלה לבלילטי. חביבאללה על קו שמאל. שוב בלילטי, הנה הוא מעלה את הכדור, הכדור עולה, אחמד עבד, הנה הכדור לטליאס, מאבד. סאקו דומביה. נצליח להגיע לכדור אופק עובדיה. טוב מאוד שמאלה, לניר גואטה, גואטה, דור ג'אן, מאבד לב אבא, אמיר לוי, הנה הכדור לאבד, אבד, האם הוא עובר? האם הוא עובר? עובר לאמצע, מאבד. אין עבירה על אבד. הרצליה תצא קדימה, כדור לא מדויק. כדור חופשי לטבריה.
כדור חופשי. אנחנו בדקה 73. אמיר לוי ייקח את הכדור וירים אותו לרחבה. בוא נראה את לוי. הנה הגבעה, הנה הנגיחה! 3-1, אחמד עבד! דקה 73! איזו הגבעה של אמיר לוי! ומצטרף אחמד עבד! ונוגח 3-1 לזכותה של טבריה! דקה 74, כן, טברי עכשיו בליגת העל, אנחנו מדברים על הדקה 74, עוד מעט אני אגיד לכם משפט, אחרי הביתה החופשית לזכותה של, לא, אבל כנראה בלילתי עם הפציעה לא יוכל להמשיך, אז אני אגיד עכשיו, אני לא מחכה, לא לחקירות ולא לבדיקות, ולא רואה מה קורה באום אל פחם, אני רואה מה קורה פה, ואני משדר הרבה שנים בליגה הלאומית, וערוץ הקיבוץ זה מדורת שבט לעשרות אלפי אנשים בבתים, היום אני מתבייש שאני שדר בליגה הלאומית, מכאן אני יכול להמשיך שדר. מתבייש מה שאני אצלנו רבע שעה ותוספת זמן, 3-1. אלי בלילתי שנפגע קודם, רצו פה אישור רופא שייכנס לשחק, הוא יתמוטט לכמה שניות, והנה אנחנו רואים שהוא לא יכול להמשיך, ואוטוטו ייכנס שחקן התקפה במקום אלי בלילתי. וזהו מספר 9, סטיבן, 9 זה בג'י מנסור. חלוץ ייכנס נוסף, בשורות טבריה הם מוותרים לגמרי על ההגנה, שחקני מאמן טבריה, אם הוא מוציא את בלילתי ומכניס חלוץ, הוא ממש מוותר על ההגנה. טליאס גם נכנס במקומו של אגה, גם אמיר לוי נכנס במקומו של ריף מסיקה. עשה את כל השינויים, קיבל שער אחד מאחמד עבד, ואנחנו ב3-1. הנה אלפרד ייכנס עם פרידמן, שני חילופים בהרצליה. בלילתי יוצא, מה פה, מה, אני רואה שמדבר איתו אלירן חודדה, אבל אם הוא לא בקו הבריאות, לא כדאי לסכן אותו, חודדה. דיאגו יוצא, נכנס פרידמן, מספר 16. אני רואה שאין אישור להכניס את אלי בלילתי, הוא מאוד רוצה להיכנס, הוא כנראה זה הרופא שמדבר איתו. אנחנו לפני כדור חופשי של ירושלמי, זה מסוכן, תראו את ההתאבדות הזאת של ואבא, הנה לוי. הנה מקפיץ הכדור לשעבן, שעבן עובר, שעבן כבר מתקרב לרחבה, שעבן, מה יעשה? שעבן, שעבן מנסה לעבור בין הרגליים. הנה עבירה, ליבוביץ' פוסק עבירה לזכות הרצליה.
הנה בלילתי מתעקש להיכנס. אני מסכים עם הרופא. אם הרופא חושש לבריאותו של אלי בלילתי, אני חושש. והנה נכנס לשחק במקום בלילתי, מספר 99. אהרון שפסו. הנה הכדור קדימה. ג'אן. גואטה. גואטה מעלה, זה מסוכן מעל השאר. הנה הבבה. שפסו. טליאס. ולבלום, טליאס. הנה החטיפה של הרצליה, פרידמן. אמסלם מוסר את הכדור קדימה לבטורי. יוציא עוד התקפה להרצליה, חוטף גדעון הקאווה. הנה התקפה מסוכנת לטבריה. מסתובב, מוכשל, כדור חופשי לטבריה. רואה את הכדור החופשי, אמיר לוי, מה שהגביע קודם. דקה 80. הנה אמיר לוי, האם הוא נותן לנו עוד כדור חופשי מדויק לאחד הראשים של טבריה? אנחנו עמוק בדקה 80. הנה לוי. הנה הכדור שלו עולה, ויוצא מהשער אמסלם. איזה מצב מסוכן. ולבלום נוגח קדימה. הבבה שם. משתלט הבמה, הבבה, הנה מוסר לוולבלום, וולבלום מעל, הכניס את הכדור, קדימה, ואבא, ימינה, חביבלה, חביבלה מכניס את הכדור, הנה ההזדמנות של לוי, הנה לוי, הנה שעבן, קרן. אמיר לוי עם כדור הקרן. יש לו כדורים מצוינים לבחור הזה, הוא בישל גם לאחמד עבד. אנחנו בדקה 81. הנה לוי, הנה הניסיון, עוד קרן. אמיר לוי. הנה הקרן. הרחקה ראשונה, הרחקה שנייה. כדור עדיין בתוך הרחבה. הבבה נלחם שם. עם אלפרד. הכדור מגיע לגדעון הקאווה. רגל שמאל קדימה לתוך הרחבה. הנה חביבלה לא מגיע. ואבא בועט קדימה. חביבלה, הנה ההזדמנות, הנה ואבא, 4-1, בן ואבא, 4-1 בדקה 82, בן ואבא הבלם נשאר למעלה, לקח את הכדור בתוך הרחבה ובועט חזק לפינה השנייה, טבריה 4, הרצליה 1, דקה 82. הנה השער.
שבע דקות ותוספת זמן, זה מה שנשאר, זה מה שיוסיף לנו גל לייבוביץ' בסיום המשחק. אנחנו עם 4-1, עם טבריה, עם שני שערי יתרון על בני יהודה באום אל פחם. כמה שטבריה נלחמה, כמה שטבריה התאבדה, לא עזר לה בסופו של דבר. אחמד עבד ובן ואבא קבעו כאן 4-1, ואולי אולי זה גם לא התוצאה הסופית. בואו נראה טל בומשטיין, הביטות החזקות שלו כל הזמן להתקפת הקבוצה. הנה הוא בועט את הכדור קדימה לחברונו של אחמד עבד. נגיחה ראשונה, הכדור מגיע לארתור פרידמן. שמאלה. גואטה בועט קדימה. דורג'אן יכול לצאת קדימה, עליו שפסו, שפסו חוטף לו. חביבאלה מוציא כדור חוץ, חוץ לזכותה של טבריה. שש דקות לתוספת. הנה כדור קדימה, ואל בלום טוב, עם הכדור הוא מעלה אותו לרחבה, שעבן שם, הוא לבד שעבן, מה יעשה שעבן? חביבאלה לידו. שעבן, הנה המסירה טובה ללוי, לוי מעלה, אין כמעט נגיחה של ואל בלום לרשת. שפסו מבצע עבירה. אלברמן שמאלה לגואטה. שוב אלברמן. הנה מוסר את הכדור קדימה לארתור פרידמן. עליו שפסו. מוסר את הכדור לדורג'אן, דורג'אן נכנס לאמצע, מעלה כדור לתוך הרחבה, רגל שם וזה קרן להרצלי, לא, אין קרן, כדור פוגע בשחקן של הרצלי, היוצא לחוץ, כדור מקו 5 מטרים, ותראו את טל בומשטיין, הולך להביא את הכדור שיש שם הילדים, איזה חוכמולוג בומשטיין, צהוב מוצדק, הנה אוהדי טבריה, הנה אוהדי עירוני טבריה. הם קרובים, קרובים. הדקות האחרונות יכולות להיות דרמה, יכולות להיות דרמות גם פה, גם באום אל פחם. דורג'אן. ואבא, איזה התאבדות. הנה שפסו וחביבאלה על הקו לוי. נכנס טוב אמיר לוי. ומוציא כדור. קרן לטבריה. 3.5 דקות לתוספת קרן לטבריה. הם לא מסתפקים ב4-1, הם כולם עולים למעלה. רוצים את החמישי. לא להסתבך עם המשחק באום אל פחם. תראו את האוהדים והאוהדות. במתח סי אוהדי טבריה. אמיר לוי, קרן, דקה 88, נכנסנו עכשיו. הנה הקרן עולה, חביבאלה לא מגיע. ואל בלום, לוי. לוי מעלה, הנה הנגיחה, מגיע עד שעבן. נבדל של שעבן. הנה החטיפה של אחמד עבד, לא מוותר על הכדור. מוסר טוב לבלבלום. ולבלום לעבד. אלבלד צריך להכניס את הכדור לתוך הרחבה. הנה ולבלום. מעלה את הכדור! שעבן! עידן וקנין, מספר 11.
הנה אמסלם לכיוונו של אלפרד שפסו, וקני נכנס, נלחם עם שפסו על הכדור, הנה נותן ליבוביץ' להמשיך, חביבלה בא לקבל הקאווה באמצע, טוב מאוד, עבד מקבל דחיפה על עבד, כדור חופשי לטבריה, שעבן, חביבלה, חביבלה מעלה, עבד שם, לא מגיע, הרצליה יכולה לצאת, הקאווה, ארוך לכיוונו של עבד. עבד מה יעשה? הנה מוציא כדור החוצה לבלבלום, לא עוצר את הכדור. כמה זמן יוסיף לנו? מיד אנחנו נראה. עשר דקות. על מה? וואו. עשר דקות תוספת זמן. וטורי מכניס כדור. חודד המסמן לשחקנים שלו, צוק קדימה. הוא יודע, זה עשר דקות לתוספת, וזה הרבה זמן להפקיע פה עוד שער. בומשטיין, כדור ארוך לכיוונו של חביבלה. הנה חביבלה משתלט, מצליח להשתלט, גם מוכשל, וזה כדור חופשי לטבריה. שוב ייכנסו כל השחקנים להרחבה, להגבהה של אמיר לוי. דקה וחצי בתוך תוספת הזמן של עשר. הנה לוי. הנה לוי, הנה ההזדמנות, הנה הנגיחה, מה פוסק השופט, כדור מקו חמשת המטרים. וקנין, וקנין בצד שמאל, הנה ההזדמנות של הרצליה, איזה חטיפה של הקאווה, חביבלה, באמצע לוי, שעבן ריק לצד ימין, האם הוא מוסר לו? שעבן, שעבן! וטורי. הנה הזדמנות. טוב מאוד הקאווה. עדיין הכדור אצל הרצליה, אצל וקנין. גואטה.
שחקנים על הרצפה, שחקני טבריה, את הזמן הזה ייקח גל לייבוביץ'. את הזמן הזה ייקח גל לייבוביץ'. גם מקאווה, גם שעבן, הנה אוהדי בני יהודה, תראו את המבטים, הם לא מאמינים, הם ראו את עצמם כבר בליגת העל. בומשטיין. קדימה לעברו של חביבאלה. הנה שעבן. הרחקה. מגיעה עד עבד. משאיר לבלבלום. והנה עבד. הנה עבד. רוצה לבעוט לשער. מוסר ללוי. לוי. ולבלום. מכניס את הכדור לעבד. חזק מדי. אילון ירושלמי. השעון אומר 5 דקות. כדור לא טוב. הנה חביבאלה חוטף. מקפיץ הכדור לשעבן, אבל חזק מדי. האם שעבן מגיע? כן, אבל אין לו למי להוציא רוחב. מה יעשה שעבן? עדיין שעבן. הנה לוי, יכול לבעוט משם לשער שלו בעיטה טובה. הוא בועט החוצה. גואטה, פרידמן, ימינה, משאיר לאילון ירושלמי, מקפיץ כדור מסוכן מאוד, ואבא ראשון, הנה לוי, נוגח לא טוב, עד וטורי, ימינה אליאס, אליאס מעלה כדור, יוצא מהשער בומשטיין. אמסלם. אלברמן ארוך, לא מדויק. שפסו מגיע, וואו! כניסה שם של סטיבן אלפרד. חביבאלה יוצא עם הכדור החוצה, חוץ להרצליה. הנה מסוכן, ירושלמי. אנחנו עוד דקה 97, עוד... ואתם רואים את הקהל של דבריה שמקבל את הבשורה מאום אל פחם, אבל הוא לפני כדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של הרצליה, שנשארו 2.5 דקות לתוספת של ה10 דקות שהוסיף לנו לייבוביץ'. ואילון ירושלמי הוא מסוכן מאוד. גם 4-2 אם יהיה מספיק לדבריה, אבל למה להם להסתכן? אני רואה פה את ריף מסיקה, הוא פה בטירוף שלא ראיתי אותו מימיי. תופס את הראש, בוכה, צוחק, לא מבין מה קורה ליוני, גם לידו יניב בריק, הם לא רוצים לקבל את ה... הם לא רוצים לקבל את ה-4-2, אבל זה כדור מסוכן מאוד שבהחלט יכול להיות 4-2, כדור טוב של אילון ירושלמי. גם 4-2 יספיק לטבריה. בואו נראה את אילון ירושלמי, 23 מטרים, קו ישיר מהשער, בועט ברגל שמאל, פנטסטי. וגם הזמן הזה שעד שמתבצעת הבעיטה החופשית, כל הזמן הזה גם ייקח גל לייבוביץ', אז יישארו לנו יותר משתי דקות. בואו נראה את ירושלמי מול חומה של 7. הנה ירושלמי, שטוח החוצה, לא מספיק טוב.
הנה יעקב אבבא מקבל מריף מסיק את ההודעה, נגמר באום אל פחם, והשמחה של אבבא על המגרש, המשחק שלו עדיין לא הסתיים. אחד השחקנים המצטיינים של טבריה ושל הליגה הלאומית. בומשטיין בועט את הכדור קדימה. לעברו של עבד. עבד מוריד את הכדור. לא מספיק טוב. הרחקה ראשונה. מגיעה עד דורג'אן. דורג'אן קדימה. אבל חוטף את הכדור טליאס. הנה אלברמן. נוגח לכיוונו של סטיבן אלפרד. עכשיו מגיע ארתור פרידמן. מצד ימין. אולי אחת ההתקפות האחרונות של מכבי הרצליה. מסובב לעצמו לרגל שמאל. מעלה כדור לתור הרחבה. הנה הזדמנות, אבל לא מגיע לדורג'אן. אבבא. עבד, לוי נופל, אין עבירה, ארתור פרידמן. כן, אנחנו נשדר את השניות האחרונות של המשחק. הנה שריקת סיום של גל ליבוביץ'. גבירותיי ורבותיי, עירוני, טבריה, מצטרפת לקריית שמונה ועולה לליגת העל. אוי, מה שאני רואה פה, שמחה כזאת לא ראיתי שנים מהקבוצה הזאת שהצליחה במחזור האחרון להתגבר גם על הבושה וחרפה שהייתה באום אל פחם ולעלות כאן בנתניה לליגת העל בזכות ניצחון הירואי על מכבי הרצליה שהתאבדה עליהם 100 דקות, לא נתנה להם חופש לשנייה, אבל 4-1 מדהים של אלירן חודדה, של בן ואבא, של הבאבא, של הקאווה, של מסיקה, של אבד, של חביבאללה, של כולם בעצם, והם שיחקו אותה כמו גדולים למרות מה ששמענו מאום אל פחם, אבל בסופו של דבר אני אומר, אלוהים, הצדק ניצח.